הנה, איזה זריזות, איזה זריזות. שימו לב. מצוין. הנה, ידידים, עם ישראל האמיתי. עם ישראל חי. מה, מה? כן, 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 מצוין. ארבע דקות, קצת קלט אצלה, אז נתקעה. כן, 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 ברור. לא עבר הרבה זמן. ברוך השם, ברוך השם, בנס. בוא, אני אפתח לך את זה בינתיים. עוד פה, ידיד. תותחים, תותחים, תותחים. הנה, אחד, שניים ושלוש. טיפה למטה, עד עכשיו בדיוק. אתה על זה? יופי. תקשיב, יש לך פה אחי, אתה נעילה.